שלום. שלום. עם מי אני מדברת בבקשה? מי את צריכה? אני צריכה את גברת אטיאס. איזה עשייה גברת אטיאס אורה. מדברת? מדברת. גברת אורה, אני בת דודה של מרי, ואני יודעת שהילדים משחקים בחוץ ואני לא יודעת מה קורה. אני יודעת טוב מאוד שמרי לא יוצאת מהבית ולא עושה בלגנים. אני יודעת את זה שילדים משחקים בחוץ. יש בעיה עם בעיה ואני לא יודעת מה קורה. מה את אומרת על זה? אני מטפל בזה. אנחנו צריכים לקחת בית דין לדברים האלה. לא יכול להיות שילדים קטנים יעשו בלגנים בשבת. היא אישה חולה וגם בראש. אני יודעת את הבעיות שלה, גם את יודעת אותם. לטפל בבעיה. אם יהיה בעיות תתקשרי אליי, בסדר? אם היא תעשה בעיות. יום טוב. יום טוב.